אנחנו צריכים לסיים קודם כל את עמוד ט"ו ועמוד ב', אנחנו הגענו והמשכילים יזהירו, שזה פסוק שאנחנו עוסקים בו בעמודים האחרונים, המשכילים ישכילו כזוהר הרקיע, כאתגוונה דתנועה דמנגנה, תנועה של הניגונים, תכף נראה שהכוונה היא לטעמים, ובניגונה דילהון אזלין אבטריו עטוון ונקודי, ומתנענען אבטריו, הנקודות, האותיות והניקוד, הכל הולך אחרי הטעמים. הטעמים הם בעצם המובילים, המשכילים יזהירו, המשכיל זה תמיד מי שמסתכל, מי שמסתכל מלמעלה, מי שמנהיג את הדברים, מי שמזהיר את הדברים, אז זה הטעמים, כחיילים בתר מלכיון, זה ביטוי מאוד יפה, כמו חיילים אחרי המלך, ככה זה הנקודות והאותיות אחרי הטעמים, הם בעצם, הטעמים הם המלך, גוף האטוון, האותיות זה גוף, ורוח, רוח הנקודי, הניקוד זה רוח, כולו נטלו במטלניון בתר תנועה וקיימה בקיומיו, כד ניגונה דטעם אינטיל, אם אתה לוקח את הטעמים, נטלי עטוון ונקודי הבטריו, אז הולכים גם אחריהם, כאילו מאבדים את המשמעות שלהם, כד אי הוא פסיק, אינון לא נטלין וקיימה בקיומיו. כן? אם הם פסקים, אין לו משמעות, אם הם נמצאים, יש להם משמעות, מה הרעיון של, אולי עוד פסקה אחת שממשיכה את זה, לגבי הטעמים, המשכילים יזהירו, עטוון ונקודי, כזוהר, עכשיו המילה זוהר היא נדרשת על הטעמים, ניגונה דטעמי, הרקיעה, התפשטותה דניגונה, כגון אינון דמתפשטי בפשיטו ואזלו בניגונה, ומצדיקי הרבים אינון פסוקי דטעמי דפסקי במטלניאון, דבגין כך אישתם המילה. בזכות זה, כל המילים נשמעות, זאת אומרת, נסביר את הדברים בקצרה, וזה דבר מאוד מאוד פשוט, הטעמים הם בעצם הנשמה של הם בעצם הנשמה של התורה, כי התורה כמו שהיא כמובן זה דברים כתובים, אתה לא רואה בכלל, אתה לא מבין, תחשבו על הפסוק, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אתה יכול לקרוא אותו, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אתה יכול לקרוא אותו, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, זה יהיה בדיוק שורש האמונה הוא שורש הכפירה, כן? אז לא יצויר שהטעם שם יהיה טעם עולה, מה שנקרא בטעמים, טעם עולה, שם אחד, אז זה יראה כמו שאלה, אבל אם זה יהיה סוף פסוק, פסוק עד הטעמי, אז זה יהיה השם אחד. וכזו אנחנו מרגישים את זה בטעמים, עולה, יורד, שמח, בוכה, שואל, עונה, מה נותן את הנשמה? הטעמים. אז הטעמים זה וכל הנקודות עצמם והאותיות עם הניקוד, הם כפי שהם, בלי הטעמים, הם בעצם חסרי משמעות. זה ככה בעצם השורש הפנימי של הפסקה הזאת. עכשיו יש לנו עוד דרשה אחרונה על המשכילים יזהירו, ואז עוברים לנושא הבא. המשכילים יזהירו כזוהר הרקיע, אינון קיימין וסמכין דאו הפריון, פריון זה בדרך כלל זה המלכות, זה החלק הנמוך יותר, קיימין וסמכין זה הנצח ועוד שהם העמודים שעליהם הכל עומד, המשכילין אינון קיימין וסמכין עליין, דאינון מסתכלי בסוכלתנו, מסתכלים בשכל, בכל מדעית צריך אהו הפריון. וסמכין דבי סיטרא דא כמדא איתמר אשרי משכיל אל דל. דווקא מתוך הסוף אפשר להבין את ההתחלה. משכיל אל דל, אז הדל זה המלכות, ראינו את זה כבר כמה פעמים, אין לה כאילו מעצמה, אין לה כלום, זה הבחינה של הפריון, והמשכיל זה מי שמסתכל מלמעלה על
אתה מסתכל מלמעלה על מי שלמטה ממך, לא למעלה חלילה מזה גאווה של למעלה, אלא בהבטה של שיש לך יותר כוח, כי אתה למעלה ואתה נותן משמעות למי שלמטה. המשכיל הוא עוזר לדל, כן? הוא, אותו דבר גם פה, הפריון זה המלכות, זה הדל, והמשכיל, מי העמודים שעומדים מעל זה וקיימים, זה ה... אז זה רמב"ם באופן כללי, אבל באופן מיוחד, המפרשים פה אומרים שזה יותר הולך על הנצח ועוד, שהם נקראים העמודים, הם בבחינת הרגליים, הם בבחינת ה... יזהירו, כן, המשכילים יזהירו, די לא יזהירו ולא נהרין, לא יחלין לעינה ולהסתכלה בהו הפריון, בכל מה די יצטרך, כזוהר הרקיעה, ההו דקיימה על גבי עינון משכילים, דכתיב ודמות על ראשי החיה רקיע כעין הקרח הנורא. זאת אומרת, פה מדגישים את זה שאם הנצח ועוד לא יסתכלו על המלכות, אז לא יהיה לה חיות, ומעל הנצח ועוד יש את הרקיע שהוא כזוהר הרקיע, שהוא הבחינות העליונות יותר של הזר אנפין, הנצח עוד יסוד, אז הם מסתכלים, הם נותנים כוח לנצח ועוד, לנצח ולעוד, והנצח והעוד הם המשכילים שמאירים על המלכות שהיא נקראת הפריון. זוהר דהו נהיר לאורייתא, זוהר דנהיר לעינון ראשי דהי חיה, ועינון ראשי הראש זה המשכילים, עינון המשכילים דנערין תדיר ומסתקלן להו רקיע, להו נהירו דנפיק מתאמן, ודאי הוא נהיר הדאורייתא דנהיר תדיר ולא פסיק. המקור של האור של התורה הוא זוהר הרקיע, הוא הזר אנפין, הוא הבחינות הגבוהות יותר, הנצח ועוד כאילו מסתכלים לרקיע, לקבל את הכוח שלהם מהרקיע, ומשם הם נותנים את הקיום ואת העמדה למלכות, שהיא הבחינת הפריון, וזה בעצם המהלך הזה של המשכילים, יזהירו כזוהר הרקיע, הנצח ועוד שמאירים את המלכות. אז עד כאן החלק הזה. עכשיו אנחנו עוברים לקטע מאוד מאוד קשה, לא נבין כמעט כלום, אבל בכל זאת נגיד את מה שנראה שאפשר כן להבין כאיזשהו כיוון כללי מאוד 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 לכל העניין. אז אני אסביר את הרקע, ואז נראה לי אני פשוט די קורא את הכל יחד איתכם, ודי פעם אולי איזה מילה פה מילה שם, אבל הדיבור שיש פה עכשיו זה על ההבנה של המהלך שהעולם, שהקדוש ברוך הוא ברא אותו, עבר ממצב של טוב, ממצב של אור גדול, כמו שאנחנו מכירים, נגיד בצמצום, היה אור אלוקי אינסופי, וכשהוא מצמצם את האור שלו ובורא את החלל, בעצם נוצר פה התשתית לבריאת הרע בעולם. אנחנו נראה ביטויים של פסולת, זוהמה, ועוד כמה ביטויים כאלה שנדרשים גם על הפסוק פה בבראשית וגם על פסוקים מיחזקאל. אבל זה טוב, כלומר, הרע הזה הוא הכרחי, כלומר, ברור לנו, כן, חייבים את הפסולת הזאת, כי אחרת בלעדיה לא יהיה עולם, ולכן אנחנו נראה פה תנועה מאוד מעניינת, שזה מתחיל בעצם מזה שהכל היה טוב, אחר כך הכל כאילו רע, זאת אומרת לא הכל, אבל הצמצום הוא בעצם, האור האלוקי נעדר מפה, וזה יהיה בחינת התוהו, טוב זה שאתה תוהה ומסתכל וכאילו לא מבין כלום, והכל חסר, הכל ריק. אחר כך נהיית בחינה של בוהו. בוהו זה כבר בוהו, כבר יש בו, כבר מתחיל להיות איזה תיקון בתוך הקלקול. זאת אומרת, לא יודע אפשר להגדיר איזה קלקול, או רע, או חיסרון, או חלל, כמו, אי אפשר, אחרת לא יהיה עולם בלי זה. לכן צריך להיות פה איזה מין תנועה כזו, שבהתחלה כאילו, הכל יהיה טוב, אחר כך לאט לאט
הקו ייכנס, העולמות יתחילו להסתדר, ואז יש בור שבעצם הוא איזה חיבור כזה, שמצד אחד הוא עדיין המשך של התור, מצד שני מתחילים לראות בו כבר איזשהו תיקון וכדומה. זה בגדול הדברים, עכשיו בואו ניכנס, לא נבין כלום, אבל נקרא את זה ככה בשביל להתרשם, כן. זה העניין של השמות שזה מחויב שכאילו יהיה פסולת, למה זה מחויב? לא, זה מחויב כי זה, הפסולת זה בעצם הרע בעולם, בלי רע לא יהיה בחירה חופשית, אז אם זה במובן האישי של האדם לא יהיה יצר הרע, לא יהיה לו בחירה, אם זה במובן של העולם, של העמים, אז אם לא יהיה עמים שמתנגדים לעם ישראל, אז עוד פעם לא יהיה מאבק, לא יהיה עבודה, לא יהיה בחינה של טוב ורע, אלא הכל יהיה טוב, זה כבר עולם של מלאכים, זה לא עולם הזה. זה הכוונה, פסולת, זוהמה, כל הדברים האלה הם מבטאים את זה. טוב, קדימה. והארץ הייתה תוהו ובוהו, הייתה דייקה מקדמה דינה, תלגה גו מיה. שימו לב, זה יחזור פה לא פעם, שלג בתוך מים. מילה אחת קשורה למה שאמרנו קודם, מים הם בדרך כלל דבר טוב, הם מתפשטים, הם רכים כאלה, הם טובים. השלג, היה לנו כבר פעם, תחילת הזה, השלג בדרך כלל כאילו חטאיכם כשלג הבינו, השלג הוא לכאורה לבן והוא טוב, אבל ראינו בזוהר כבר עוד פעם, שהשלג יש בו גם בחינה של דין. למה? כי הוא מים שמתחילים להיות בחומר גלם של מוצק. מוצק יחסי, לא משנה, אבל זה כבר לא מים, זה כבר מוצק. מוצק זה תמיד בחינה של דין. לעומת מים שהם חסד. אז תלגה גו מיה זה שלג בתוך המים, זה בדיוק העניין. הכל זה מים, זה האלוקות היא מים, אבל השלג בתוך המים. נפקא מינה זוהמה, באו חילה דטלגה במאיה, אותו כוח של השלג במים, ואקיש בה אשה תקיפה, אש חזקה, ועבד בה פסולת, והתעדיית, נוצרה פסולת, תוהו, מאתר דזוהמה, קינה דפסולת, ובואו, ברירו דעיד בריר מגו פסולת. שימו לב, הבואו זה כבר זה כבר קצת טוב שיש בתוך הפסולת. זה בדיוק ההבדל בין תוהו לבוהו. ברירה דעיד בריר מתוך הפסולת. והיא מתיישב בחושך רזה דאש התקיפה, והוא חושך חפי על גבי תוהו, על ההוא פסולת והיא תקף בה. כן, אותו חושך הוא חופה על גבי התוהו ועל התוהו הפסולת, והוא מתחזק בה. ורוח אלוהים, כן, המשך הפסוק הוא, הארץ הייתה תוהו ובוהו, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, רוח קודשה דנפיק מאלוהים חיים, ודה מרחפת על פני המים, בתר דהי רוח נשיב, עבריר דקיקו חד מגו ההוא פסולת, כתיסה דזוהמה, קד עברי ואיצריף, זימנה וטרין, עד דהשתער ההוא זוהמה, דלית בי זוהמה כלל. אפשר רק להרגיש קצת את הביטויים פה, שוב, בלי להבין פה את עומק הפרטים, מה זה בדיוק, הרוח והזה, אבל מה רואים פה? שיש פה איזה ברור, עברי ואיצריף, פעם ופעמיים, עד שמה? עד שנשארת הזוהמה שלית בזוהמה. מה זאת אומרת? איך יכול להיות זוהמה שאין בזוהמה? אלא מה הכוונה? הכוונה היא שנשאר החלק הרע שהוא צריך אותו בשביל הטוב, אז הוא כבר בעצם לא רע. כן? אם צריך אותו בשביל הטוב, אז הוא כבר לא רע. זה בעצם התהליך. אפשר לומר שהוא מקודש בזה שיבערו אותו כאילו? כן. התפקיד שלו זה להיות הקונטרה, זה להיות הבירור, ואז בעצם הוא כבר חלק מהטוב. שהוא מדבר כאן זה בעולם, בבריאה של העולם הזה, לא באלוקות. כן, לא, זה בעולם הזה, אבל השורש הזה קורה בעולמות העליונים, ברור. בסוף זה מגיע לעולם, כל מה שקורה למטה, קורה למעלה, רק בווריאציות רוחניות. ושם זה קורה על ידי הצמצום, ואחר כך החזרת האור, ויש שם כל הזמן איזה מין צירוף ובירור כזה ש
בסוף מגיע לרמה המדויקת של הזוהמה שצריך שתהיה בעולם. זה בא לשקף לנו בעצם כאילו את ההבדל, כאילו לעשות את ההבחנה הזאת, זה מה שזה בא לעולם. כן, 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 זה בלי זה, אז הרע מבחין, יש ביטוי כזה ברב קוק, הרע מבחין את הטוב, זאת אומרת, אם אין רע אין טוב, אם אין חושך אז אתה לא יודע גם מה זה אור. זה קדאי תוהו עברי ויצריף, כן, עובר את הבירור הזה, נפק מיני רוח גדולה וחזק, מפרק הרים ומשבר סלעים, זה פסוק אצל אליהו הנביא כתוב, במלאכים, ההוא דחמה אליהו, זה המראה שאליהו רואה שם בפתח המערה, עברי בוהו ויצריף, הבוהו כמו שאמרנו, הוא בו קורא הבירור, ונפק מיני רעש, דכתיב ואחר הרוח רעש, עבריר חושך, ויכליל ברזה דילי אש, דכתיב ואחר הרעש אש, עבריר רוח, ויתקלל ברזה דילי כל דממה דקה. תוהו, אתר דלית בי גוון ולא דיוקנה, אתו הוא אין בו כלום, הוא איזה מין חיסרון גמור כזה, כן? זה הצמצום החלל הפנוי הראשוני. ולא יתקלל ברזה דדיוקנה. אשתאי הוא בדיוקנה, קד מסתכל בל ליתלה דיוקנה כלל. לכולה אית לבושה להתלבש לה, בר מהי. לתו הוא אין לבוש להתלבש, אתו הוא לבוש בדרך כלל זה דבר טוב, כי אם יש משהו שאפשר להלביש אותו, זאת אומרת כבר אפשר להתחיל לברר אותו, אפשר להתחיל להגדיר אותו, אתו הוא המהות של הרע, אין לו דיוקן בכלל, אין לו לבוש בכלל, הוא הזוהמה המוחלטת, שמשם חייבים להתחיל מהדבר הזה, ואז לעבור איזה זיקוק הזה ולהגיע ל... לדיוק, בוהו, עוד פעם, זה כל הזמן חוזר פה, ההבדל בין תוהו לבוהו, התוהו אין לו דיוק לכלל, אין לו לבוש כלל, בוהו, שימו לב, להי איתלי ציורה בדוקניה, לבוהו כבר יש איזה דיוקן, יש לו כבר איזה מלבוש, כבר יש לו כבר, אתה מתחיל לראות בו איזה תיקון, אתה מתחיל לראות בו איזה משמעות, אבנין, משעקין, גלו, גו, גליפה, דתוהו, נפקי גו גליפה דמשק אנטמן, ומתאמן משחי תועלת לאלמה, ועם תועלת לעולם. בציורה דלבושה משחי תועלת מאילה לטאטה, וסלקי מטאטה לאילה, ועל דה נקיוון ומפולמין, הני טליאן באווירה, לזימנין טליאן באווירה, לזימנין מתאמרן ביומה דאיבה, ומפיקי מיין מגו תאומה, לאית זה נטו ומתאמן, דעה כדין, חדווה ושטוטה, דקה התפשט, תוהו באלמה. שוב, כמובן אמרתי, מושגים קשים וזה, אנחנו לא מתחילים פה בכלל להבין, מה שכן, שוב, מה שאפשר לראות, זה שאחרי שיש בוהו, אז כבר זה מתחיל לתת משמעות לתוהו. זאת אומרת, בהתחלה התוהו אין לו דוקן כלל, אין לו כלום. הבוהו יש לו, ואז הוא אומר לך, אחרי שלבוהו יש, אז בעצם הוא מתחיל לתת משמעות לתוהו. זאת אומרת, התוהו זה לא שהוא לא שייך פה בכלל, הוא מנותק פה בכלל. הוא חלק מהתהליך, רק שבתחילת התהליך זה הכל חיסרון, ואז מגיע הבוהו, מתחיל להיות בו איזה תנועה, מאלה לטאטה, מטאטה לאלה, מתחיל להיות בו איזה זה, ואז גם התוהו בעצם מתחיל לקבל, התוהו יכול להתפשט בעולם בצורה שהוא לא יחריב את העולם, כי הוא לא יהיה רק תוהו בלי שום איזה. חושך הוא אש האוקמה, אש שחורה, תקיף בגוון, אש הסומקה, יש בהתחלה אש שחורה, אחר כך אש אדומה, תקיף בחיזו, אש ירוקה, אש הירוקה, תקיף בציור, אש החברה, גוון דקליל כולה. שימו לב לדרגות בתוך החושך. יש בהתחלה חושך שחור, חושך אדום, חושך ירוק, חושך לבן. תגידו מה זה, אבל זה הכל חושך, איך בכלל יש בו צבעים? אבל כידוע שחושך זה לא בדיוק חושך. חושך זה בעצם חוסר אור, זאת אומרת, זה בעצם פשוט, השאלה היא איזה אור מאיר פה, לפי זה גם המהות של החושך. הכל פנים מה שאפשר לראות בעצם זה תהליך.
בדיוק התהליך של מי חושך גמור, דהיינו מי דין גמור ומוחלט, לחושך לבן, שזה כבר עדיין חושך, אבל לבן. זאת אומרת, כבר מתחיל להיות בירור של הדברים. אש החברה דקליל כולה, חושך תקיף בכל אישין, ודה יתקיף לתוהו. חושך הוא אשה, חושך הוא אש, ולאו אי הוא אש החשוכה, בר קד עתקיף לתוהו. ורז אדם, ותיכנה עיניו מראות, ויקרא את עשיו. חושך פני רע, דאסביר אנפין לרע, וכדן יקרה חושך, דשרי עלי להתקפה בי, ורז אדם וחושך הפני תאום. החושך כשהוא לא מואר בכלל, החושך הראשוני, הוא דין מאוד מאוד קשה. מה רואים ביצחק, ברגע שהוא היה עם חושך, אז הוא אהב את עשיו. ברגע שנמצא בתוך מקום לא מואר לחלוטין, בחושך שחור, כמו שאמרנו, אוקמה, אז הוא אוהב את הרע, הוא על פני תאום, הוא קשור לתוהו, הוא לרוח, הוא כל דשרי על בואו. עוד פעם, שימו לב, הרוח היא כבר עדינה יותר, היא קשורה לבואו, ועד כפלי, מחזקת אותו, והנגלי, מניגה אותו בכל מדי יצטריך, ורז הדה, כל השם על המים. מים אמרנו חסד, מים זה זה האלוקות, לא השלג, כן? השלג זה הדין, המים זה החסד, כל השם על המים. וכן ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. אבנין משעקן גוד עומד דנפקה מיה מנהון, ועל דה עיקרון פני המים רוח. עניג ועדקיף לעינון פנים פני תהום, דה ודה כמה דאיץ צריך לי. המים, הרוח והמים הם אלה שמעדנים את החושך, מעדנים את האש התקיפה, מעדנים את התוהו, ומתחילים לעשות פה בוהו, מתחילים לעשות את התיקון. תוהו, עלי שר ישם שדי, בוהו, עלי שר ישם צבאות. תוהו זה שדי, שם יותר של דין, אמר לעולמו די, זה יותר הגבורות, צבאות זה כבר משהו של נצח ועוד, זה כבר גבוה יותר, חושך, עלי שריה שם אלוהים, עדיין דין, אבל שם אלוהים, רוח, עלי שריה שם הוויה, עוד פעם הרוח היא קשורה יותר לרחמים, היא קשורה יותר למים, רוח מרחפת על פני המים, קשורה לשם הוויה ולא לשם שדאי, לא לשם אלוהים, לשמות של הדין. רוח חזק מפרק הרים, לא ברוח השם, שמד דה לא הב יבי, דה שדאי של יעדי, ורזה דה סיטרה דה תוהו. כן, כרגע הרוח לא יכולה להופיע, לא ברוח השם, הרוח לא יכולה להופיע, כי כרגע שולטים התוהו, החושך, ואחר הרוח רעש, לא ברעש השם, דה השם צבאות שלת בי, ברזה דה בואו, ועל דה יקרי בואו רעש, דלה ויהיו בלא רעש, ואחר הרעם אש, לא באש השם, דאשמע אלוהים, שאלת בי מסיטרה דחושך, ואחר האש, כל דממה דקה, אך האיש תקח שם הוויה, שוב, בלי להבין כלום, בואו נבין מה אנחנו לא מבינים, אז לא ברעש השם, לא בזה השם, לא בזה, כאילו, השם השם לא יכול להופיע, זה בעצם המשמעות הפשיטה, עדיין שם השם לא יכול להופיע, למה? כי כרגע מי ששולט זה האש, הרעש, הדינים, הם שולטים, הרוח לא, השם הוויה לא יכול להופיע, ואחר זה, כל דממה דקה. כל דממה דקה זה, כאילו נהיה איזה שקט כזה, שהכוחות של הדין כבר לא יכולים לפעול, ועכשיו השם הוויה יכול להתחיל להיכנס, יכול להתחיל לתקן את הבואו, ולהתחיל לעשות סדר בזוהמה הזאת, בפסולת הזאת, ארבעה, נראה, בסדר, יש לנו פה בדיוק מסיימים, ארבעה פרקי נחה, דיינון פרקי גופה, ועברין ידיען, איברים ידועים, דיינון ארבעה, ואינון תריסר, ארבע שהם 12, ואחה שמע גליפה דתריסר עטוון, דהיתמסר לאליהו במערה. טוב, כבר באמת, כמו שאמרנו, דברים זה, מה שהכל קשור למה שנמסר לאליהו במערה, שם הוא ראה את המראה הזה, לא ברעש השם, לא ברוך השם, כל הדברים האלה. עד כאן זה הפסוק הזה. מחר אנחנו כבר בפסוק, ויאמר אלוהים יהי אור, האווירה תהיה קצת יותר של
של תיקון ושל אור. היום היינו בחושך, מחר אנחנו חושך על פני תאום, מה לעשות, משם הכל התחיל, אבל אחר כך ויאמר לי אם יהיה אור, אז זה השלב הבא, בעזרת השם.